ג'יני, יותר מתוכנה, כלי עבודה. הבעיה, הכנתם קובץ מורכב עם המון סרטוטים ב-V-Carve, שמרתם קובץ G-Code למכונה, אבל לא שמרתם קובץ תכנון למחשב עם כל הסרטוטים. פתחתם את הקובץ על המכונה והתחלתם להריץ. פתאום מגלים טעות, צריך לשנות משהו. אין קובץ תכנון, רק G-Code. מה עושים? הפתרון, פותחים את הקובץ בג'יני, הג'יני מנתח ומציג את הסרטוט, עושים ייצוא ל-DXF ומייבאים את ה-DXF ב-V-Carve. אפשר לעשות איזה שינוי שרוצים ב-V-Carve כי יש לנו כבר את כל הסרטוטים. אז אנחנו חוסכים זמן וחומר, לא צריך לבזבז זמן על סרטוט מחדש, לא צריך פלטה חדשה, ניתן להמשיך את העבודה על אותה פלטה, ניתן לבצע שינויים בקלות על הוקטורים הקיימים, ניתן להוסיף סרטוטים חדשים, ניתן לביצוע גם על ידי המפעיל של ה-CNC. יותר מתוכנה, כלי עבודה.